Merely the fact that somebody has come, merely the fact that somebody cares enough, merely the fact that... עצם העובדה אומר לי, דניקי, שמישהו בא, דואג, לוחץ ידיים ומשוחח עם החיילים. אם זה עוזר, אז אני מאושר לעשות זאת, כפי שכל יהודי מרגיש שברצונו לתרום בדרך כלשהי. Thank you very much. אמן מפורסם נוסף הוא הזמר ליאונרד כהן, ששירי המחאה השקטים שלו קוראים תגר גם על המלחמות. צנוע, שקט ונראה צעיר מכפי גילו, אמר לי כי רק כעת בראותו את המלחמה ותוצאותיה, הוא מבין עד כמה קשה ואולי אף בלתי אפשרי לתאר אותה באופן מדויק בשיר או פזמון. שאלתיו האם בכל זאת עשויים רשמיו מכאן לבוא לידי ביטוי ביצירתו. קשה לי לדבר עכשיו, אומר ליאונרד כהן, כשהתרגשות ניכרת בקולו, אני רק בדרן כאן. כמובן שיש לי רשמים ממראה עיניי, אם הם יתבטאו בשיריי, איני יודע עדיין. בכל אופן, לא באתי לכאן כדי לאסוף חומר. על סיבת בו, אין האורח מרחיב את הדיבור, פשוט באתי ברגע שיכולתי.